למה אני לא מצליחה? לא. תנסי לשם ותצאי משם. רגע, שנייה. כן, בדיוק. כן, את רוצה לשתף אותנו במה שאת כתבת? אמ, אתה העוזר אתה שלי. העוזר שלי, ייצור לי מילים לשיר, רגע, בנושא הפועל ובנייניו לכיתה ח', יפה, בחטיבת ביניים, מהמם, אשר צריך לכלול הגדרות ודוגמאות באופן יצירתי, מעולה. הייתי מוסיפה פה כמה דוגמאות, כדי שעוד פעם תכווני אותו. יכול מאוד להיות שאת מאוד מרוצה עם התוצאה, אבל מה זאת זה, אומרת דוגמאות? אבל, אבל אנחנו פה רוצים ללמוד איך לעשות את זה כמה שיותר טוב. עכשיו האתר שאנחנו עכשיו מתקדמים עוד קצת, האתר שאנחנו נלמד עכשיו, סונו, הוא אתר, הוא אתר שבעיקרון עובד רק באנגלית. אז מה אנחנו נעשה כדי לעזור לרובוט להבין את המילים שכתבנו? איזה בעיה יש לנו פה? שזה בעברית. שזה בעברית, אוקיי, בעברית. אבל הוא יודע לקרוא בעברית, אבל הבעיה היא שהוא עושה לפעמים בעיות עם הניקוד. נכון. כי שתי מילים יכול להיות שאנחנו כותבים אותה מילה, אבל והניקוד משנה. אז אנחנו יכולים להבין לפי הקונטקסט, אבל הוא לא יודע. אז לכן, פה הוספתי לכם את הקישור לנגדן. בתור צ'אט GPT יש לנו את האפשרות, זה כמו בוט כזה שנוצר. רגע, יופי. אני רוצה עכשיו שתוסיפו את זה לצ'אט GPT שלכם. איפה? איך מוסיפים? פה, אני כותבת לכם את זה בצ'אט. יש לכם את הקישור? רגע. כשלוחצים על זה, אני בעצם מוסיפה בוט בתוך הצ'אט GPT. ומה שאני אעשה, כן. אני אעתיק את השיר שהוא יצר לי, ואני אדביק אותו לכאן, אבל רק לפני כן, איזה פרומפט אני אבקש, כאילו מה השאלה שלי תהיה? תנקד בבקשה את השיר הבא. ואז להעתיק לו אותו? כן. חייבת, אפשר שאלה? איפה מעתיקים? בצ'אט שלחתי לכם קישור. טל, רצית לשאול? כן, אני רשמתי בסיכה הזאת, באתר שברים פשוטים. עכשיו, אני צריכה להוסיף עוד פרטים עוד פרטים, אני רוצה שיר על שברים פשוטים נגיד. על מה? שברים פשוטים, אוקיי, אז באיזה נושא זה? איזה מקצוע? חשבון. לאיזה גיל? איזה תלמידים? כיתה ד'. אוקיי, את כל הדברים האלו תכתבי. רגע, לא ואת- הבנתי. הוא יצא לי, אחרי שהלכתי להעתיק את השיר, הוא יצא לי מהנקדן. איך אני חוזר? מה זאת אומרת להוסיף את הנקדן? את יכולה להוסיף את הנגדן, תראה את זה בצד שמאל או ימין, ואת יכולה לחזור. לא, לא, אני לא רואה את הנקדן. עכשיו, אחרי שרשמתי, מה אני עושה? יש לך את השיר עכשיו מנוקד? לא, נכנסתי מהצ'אט, אוקיי, יופי, את ממשיכה עם גוגל. את ממשיכה את מתחברת לזה עם גוגל, ואז את תראי, אני מראה לך את זה עכשיו. רגע, שנייה. יופי, share screen. זה מה שאתם אמורות לראות. כן? האם רואים פה את הנגדן כשאנחנו לוחצים על הקישור ששלחתי לכם? זה מה שיוצא. הוא אומר לי, האם את רוצה להתחבר? לחצתי על כן, התחברתי שוב לחשבון גוגל שלי, אותו חשבון, ובעצם בצד שמאל יש לי את כל ההיסטוריה.
כל השיחות שלי איתו. אז אני חוזרת לאחרון, אני חוזרת, אני עושה העתק של כל השיר, ואז אני נכנסת לנגדן, ואני אומרת לו, תנקד את השיר הבא, ואז אני מדביקה את השיר. אני יכולה שנייה לשתף? כן, בטח. אוקיי, הוא ניקד לי, מדהים, יופי, אז את יכולה אבל- להציג שיתוף. אבל אני לא רואה אותו פה בצד שמאל, את הנקדן. כאילו נכנסתי כל פעם לקישור שלך. הנה הנה פה. הקישור הקודם. הנה זה השיר. כן היה אמור... איך אני מוסיפה אותו, את הנקדן? שאלה טובה, זה כן היה אמור לראות פה. אולי פה את רואה בצד שמאל, את רואה את הנגדן. הנה, עכשיו הוא הנה, נופל. יופי, מדהים. תודה. מדהים. דרך אגב, אתם יכולים להמשיך לעבוד עם הנגדן. אם בא לכם לראות כל התשובות שלכם עם הניקודים, אפשר גם. אוקיי, עכשיו לכולנו יש שיר. כן, אבל רגע, לא הצליח לי לנקד. למה? אני לא יודעת. אז את רוצה לשתף מסך? האם שאלת? אפשר. ביקשת? לא, רק הדבקתי לו את זה. יופי, אז תשאלי אותו. למי? יוכבד, אני עדיין לא מצליחה ליצור, אני לא מצליחה. רגע, טל, שנייה. עליזה, רגע, כן, את מי אני שואלת? אני הדבקתי את זה את עכשיו לנקדן. בנגדן? עכשיו את נמצאת עם הנגדן? יופי, את שואלת. אה, רגע, הייתי בנגדן, הוא העביר אותי חזרה לצ'אט. נראה לי. לא נורא, תחזירי לנגדן, לא קרה שום דבר. אוקיי, אני חוזרת לנגדן. איפה הצ'אט? רגע, אני אכנס שוב לקישור של הנגדן. אוקיי, לבינתיים אני עונה לטל. אוקיי. הנה, באתי לנקדן, אני בנקדן. יופי, אז בנגדן את אני שואלת אותו. מעתיקה לו את זה. לא, קודם כל את שואלת אותו. תנקד את השיר. איפה? לא הסתכלתי, תראי לי איך עושים. אז בצ'אט, בפרומפט, כשאת אמורה לכתוב איפה שאת רוצה להדביק, לפני שאת מדביקה, זה לא שאת מכניסה... תוכל להראות לי וזה? כן, אוקיי. תנקד לי את השיר הבא, בבקשה. אז איפה אני כותבת? במקום תוכל להראות לי דוגמה, אז אני כותבת לו תנקד לי? את רואה למטה, יש לך שורה, בדיוק כמו אוקיי. שעשיתי. יופי, פה את אז כותבת. תכתוב לו, תנקד תנקד את השיר הבא. את יום טל, הבא, את מסתדרת? ואז אני מדביקה? ואז אני עושה אנטר? כן. ואני שמה לו את השיר? כן. אם תעביר לי את השיר, אני אגיד, אתה צודק. עליזה, יפה מאוד. עליזה, הטיפ שלך לרכזים חדשים הוא גם נכון לרובוט. ככל שאת מסבירה לו שלב שלב. ואפילו את אומרת לו ממש בקטנה. אחד אחרי, כאילו ממש, תקשיבי, זה יצא לי מדהים. את מתחילה בקטנה ואז לאט לאט, כן. כאילו את מגיעה לתוצר שאת רוצה. את כן. לא יכולה לזרוק את הכל, זה כמו שהיית אומרת כן, עם מהמם. ילד. תקשיבי, הוא כתב לי שיר מהמם. מדהים. אני עשיתי להם, אני חיברתי שיר על הקבוצה שאותם אני הולכת ללמד את הנושא הזה. מדהים, זה קבוצת מדהים. אמירים, אז הוא כתב לי שיר מהמם. מדהים. עכשיו, קחו רגע, ארוך. תסתכלו ויפה. את השיר, כי בסופו של דבר זה נחמד ליצור דברים, אבל אנחנו רוצים לראות שזה מתאים לנו. שבסופו של דבר, אם אני רוצה לשתף את התלמידים, אני צריכה להיות בטוחה שהתוכן הוא בסדר. כן, אני לא סומכת על ברור. הרובוט יכול להגיד שטויות. כן. טל, רצית לשאול שאלה? נראה לי שכנראה חסרים פרטים, כי הוא כאילו הוא כתב לי, בעצם כתבתי לו שברים, חלק משלם, מונה, מכנה, כיתה ד', כאילו ניסיתי להוסיף לו פרטים, ואז הוא אמר לי, אין לי מספיק נתונים כדי אוקיי. לחבר. אז אין שום ייאוש לעולם כלל, את נותנת לו דוגמאות. אוקיי. אוקיי? אפילו את מביאה לו את החומר. את מחפשת בגוגל איזה משהו עם חומר, ואז בעצם זה כמו אם את מכירה את החמר, כן? את מביאה לו איזה בלוק של חומר, ואת אומרת לו, תעשה לי מזה יצירה. אוקיי. אוקיי? אבל לפעמים חסר לו כמה דברים של חומרים. ואז מה שאמרתי לך בהתחלה, עכשיו טל, הוא יכיר אותך, הוא יודע
על איזה חומר את עובדת עם התלמידים. לכן זה טוב שהוא אוסף את הנתונים. יש לזה דבר טוב. אוקיי? ברגע שיש לנו את המילים ושזה מנוקד, אז אני מזמינה אתכם עכשיו לעבור לאתר של סונו. אני שולחת לכם עכשיו את הקישור בצ'אט. איפה אתם? יופי. כנסו לאתר של סונו. עכשיו אני מבינה, כי אני תמיד שמתי שירים בסונו, וכל פעם יצא לי, הוא היה שר לי את זה עם ניקוד אחר, והייתי מתעצבנת, כי סך הכל הוא מביא דברים טובים. אז עכשיו זה סידר לי את בגלל הכל. הניקוד? את אומרת בגלל הניקוד? כן. אוקיי, אז עכשיו אני חוזרת עכשיו למצגת שלי. כן, חשוב להתאים את זה אישי. ושלב 2, יצירת שיר. זה בעצם המטרה שלנו היום. כשאנחנו נכנסים לסונו זה מה שאנחנו מקבלים. אנחנו רוצים ליצור שיר, אבל לפני כן אני מבקשת להתחבר על מנת שיהיה לי קרדיט ליצור שיר. אז כשאני מתחברת, אתם רואים את החץ פה ב-sign in. כן. כן, אז אנחנו לוחצים על זה, ועוד פעם עם החשבון גוגל שלנו. ואז כשהתחברנו, אז יש לנו את ה-create. אז אנחנו לוחצים על create, שזה ליצור. שימו לב למעלה. יש לנו custom, שזה בעצם רגע, סליחה, איפה ה-create? התחברת? כן. אוקיי. כשאת מתחברת, למעלה בצד שמאל, יש לה home, create. אני ממליצה לך להסתכל קודם ואז לעשות. אני ממליצה לך להסתכל על מה שהחבאת מראה. לא, בוודאי, רק לא ראיתי את ה-create, אוקיי. זה בסדר. מצאת? כן, תודה. יופי. אז את לוחצת על create, אנחנו מעבירים למצב של custom, שבעצם אתם לא מבקשים ממנו ליצור את השיר, יש לנו כבר את השיר, אנחנו עבדנו על זה, ופה אנחנו מעתיקים. מדביקים, תודה. פה אנחנו מדביקים את השיר. למטה אפשר לכתוב סגנון של מוזיקה, אפשר לכתוב פופ, אפשר לכתוב אי-פופ, אפשר לכתוב קול של ילדים. כתבתי לכם פה רשימה. כן, רוק, אי-פופ, ג'אז, בלוז, קאנטרי. אין רשימה שנפתחת? לא. לא, אבל מה שכן, את יכולה להסתכל במה שאנשים אחרים עשו, אם יש לך זמן ואת אוהבת את זה, את יכולה להסתכל במה שאנשים עשו, וכשאת אוהבת סגנון, אז תסתכלי בסגנון שהם השתמשו, ואז להשתמש גם את. אוקיי. אוקיי, את האמת לדעתך, איך הגעתי לרשימה הזאת? לקחת אותה ממקום אחר שכן פתח רשימה. לא. לא? לא, הלכתי לצ'אט GPT. אוקיי. ביקשת ממנו סגנונות שירים. בדיוק. יפה. וההוא יבין עברית ואנגלית גם? או שצריך לכתוב לו באנגלית? כן, את המילים האלו, כן, אמור לי... פה בסגנון, את האמת שניסיתי רק באנגלית, אז אני לא... נראה לי שצריך אנגלית, כי הוא כולו אנגלית. יכול להיות, יכול להיות. אני לא אגיד לך שאני לא בטוחה, לא ניסיתי. אוקיי? שלום, יוכבד, רק לשאול שאלה. כן. אם אני רוצה שהוא יהיה במנגינה של שיר מסוים, אז הוא יוכל להלביש לי את זה על מנגינה של שיר ספציפי? אז אם זה במה שכבר קיים באתר, אז תסתכל בסגנון שהם בחרו כדי ליצור את השיר. אני ביקשתי שיכתוב לי את זה שיתאים לשיר מסוים. שיר מסוים שמה? שקיים בסונו? אני ביקשתי שיר על סדר פעולות של החייאה, כשאני מלמד עזרה ראשונה. מדהים, מדהים, כן. שיכתוב את זה לפי staying alive, שזה קצב של 100 פעימות בדקה. ואז, טוב, אז עכשיו אני אנקד אותו רק שוב מחדש, ואז אני אכניס אותו, בואו נראה אם הוא יעשה לי את זה. אני מפחדת שלא, אבל בואו ננסה. בואו ננסה.
אוקיי? ואז אנחנו לוחצים על create, ליצור. לוחצים על create, ואז בעצם שימו לב. בצד שמאל כתוב לנו credits. אתם רואים את זה? כן. רואים credits? אצלי היה רשום 0. אצלכם כמה יש לכם? אני לא נכנסת, אני מסתכלת על שלך. לא, אני רוצה, אחרי שהדבקנו את המילים, את יכולה לחזור על איך אנחנו בוחרים את הסגנון? אז רגע, לפני כן אני רוצה להגיד לכם, כל יום יש לנו 50 קרדיטס, כאשר כל שיר שאנחנו יוצרים זה 10. אז החשבון החינמי מאפשר אותנו ליצור 5 שירים ביום, אז אוקיי? אם את אומרת שאני עושה להם אימייל אחד, אז הם לא יוכלו לעשות כולם... כמה הוא נותן? 50 נכון, נכון. כמה הוא נותן? לא, הם לא יכולים, 5. כמה הוא נותן, אמר? 5 ביום. ביום. אוקיי, כן, צודקת, 5 לקחת את ביום. זה בחשבון. אוקיי. סיגל, הייתה לך שאלה? כן. את רואה בצד שמאל? לחץ על קוסטום? לחצתי על קסטום, כן. יופי, האם הדבקת את השיר? הדבקתי. יופי, כתב סגנון של מוזיקה? לא, זה אני לא יודעת איך אני כותבת. אוקיי, אז תכתבי קידס, וויס, פופ, enjoyable, כמו שכתוב פה. ונראה רגע, אם זה איפה? מתאים לך. איפה הסגנון? Style of music. רגע. Style of music, כן. בדיוק. אבל איך אני רואה את הרשימה? לא, זה אני במצגת שלי כתבתי לכם. אוקיי, אז אוקיי, ואז את כותבת איזה כותרת. נגיד פופ. אני מצטערת, אני רואה שכבר השעה 9, אנחנו מגיעים לקראת סוף המפגש. תכננתי להקדים את סוף המפגש. מה זה הקסטום הזה? הוא לא נותן. הקסטום הזה זה שאת אומרת לו שאני תופרת לך את השיר. שיש לי, כן. ואז כן. אנחנו מוסיפים פה טייטל, אנחנו צריכים איזה כותרת, ואז הוא יוצר לנו, כשאנחנו לוחצים על create, הוא יוצר לנו. ברגע שיהיה לכם, בעיקרון, אם אני לא טועה, הוא מייצר כל פעם 2, שתראו איזה מתאים לכם, אתם מאזינים, ומה שכן, כשאתם לוחצים על השיר, אתם לוחצים על public, שזה יהיה לציבור, ואז בחץ הזה אפשר להוריד או לשלוח קישור, לשתף קישור. עכשיו הוא באמצע ליצור את השיר? כן. כן? אוקיי. הוא לא יוצר לי את השיר עדיין, משהו לא מסתדר עם המוזיקה. חכי. מה הבעיה? את רוצה לשתף מסך? אני אשתף. למה הוא עושה לי את זה פעמיים? יש 2 כאלה. אני לא יכולה לשתף. כן, רגע. את יכולה עכשיו. תרדי. הנה, כאן כתבתי קידס וויס. תרדי עוד קצת. אי אפשר. הנה, יש לו את הסגנונות, הוא כן פותח סגנונות. אני כתבתי פופ, והוא פתח כל מיני פאנק, רוק, ראפ. הוא נותן כל מיני רעיונות. לא, רגע, תלכי אחורה, אוקיי, תרדי קצת. אי אפשר לרדת. עוד. את כל העמוד, אי אפשר, רגע, אולי... רגע, נראה לי שהוא כבר עשה לך את השיר, לא? הנה, הוא עושה לך את השירים, הם בצד, הם פה בצד באמצע כזה. יופי, פה. אבל לא ביקשת סגנון, חבל. רגע, שנייה, אני לא יכולה. רגע, אבל הוא עשה שיר בלי שאני אבחר סגנון או משהו? סיגל, האם את רואה שבצד שמאל? עוד, שמאל. זה שלי ימין, אוקיי. כן, האם את רואה שאת יכולה לגלול עוד יותר למטה? עוד יותר בשמאל, עוד יותר.
יופי. לא, תרצי. הוא לא נותן לי. אז אני כנראה אקטין את שיש משהו עם הכרטיסייה. המחשב שלך, יכול להיות? לא יודעת, אני אקטין את זה. הנה, הקטנתי את זה. אז את רואה שנשאר לך 40 קרדיטס, סימן שכן השירים האלו זה שלך. תלחצי על אחד מהם, בוא נשמע. זה למשל? כן, לא על אקסטנד, תלחצי על אלא? הכותרת של השיר. כן, יופי, פה. אוקיי, אני אף אני פעם לא רוצה עשיתי על את זה. הפליי. Can't wait to see you again, אף פעם לא עשיתי את זה. אנחנו לא שומעים? לא. רגע. רגע. האם האם אתם הצלחתם? כן, אתי רוזן שלחה עכשיו את ה... שלי? כנראה? שלי? לא, שלי הוא עוד עושה אותו. למה הוא עשה לי את זה פעמיים? ככה, כי כל פעם שאנחנו מבקשים ממנו לעשות שיר, הוא עושה לנו 2. אתם רואות כן. שאתי רוזן נכנסה והכניסה כן. לנו את הקישור של כן, נוכחות. מה שכן, הייתי נוכחות. כן רוצה להראות לכם ולבקש מכם אם אפשר, רגע, to share, יופי, בשקופית שלנו אני מבקשת אם אתם יכולים לשתף את מה שקיבלתם. אני מראה לכם מה שאני עשיתי. אם אתם יכולים גם כן להוסיף על הפדלט שלנו, שכל אחד יכתוב מה המקצוע ואיזה שיר הוא עשה. אני כן משתפת אתכם במה שעשיתי. זה השיר הכפל, כדי ללמד את הילדים את הכפלים. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. נתקעתי בבעיה בשיר הזה, אתם יודעים מה? מה? כתבתי הוא את לא ספר. המספרים. כתבתי את כן, הוא לא... המספרים. אז הוא אמר 0, 1, 2, 3. אז הייתי צריכה לבקש מצ'אט GPT לחזור ולכתוב במקום את המספר במילים. עברית. מילים. במילים, ואז לנקד, ואז להעביר. אוקיי? יש גם גישה בטוחה. כל הדברים שאני רוצה להכניס, שחשוב לי להכניס בגישה בטוחה, זה יכול להיות מדהים לסיים את היום עם שיר שלנו, של הבית ספר שלנו. שאני גולש, אני תמיד זוכר, הבטחה הופעתי יוצא, כי חשוב לשמור. יש לי סיסמה חזקה, לא אגלה לאף אחד. גם אם מישהו ישאל, אני לא אתן לו לדעת. גלישה בטוחה, זה הדבר הכי חשוב. מה זה חמוד? אם אני רוצה לשנות לו את הסגנון, אני צריכה ליצור שיר חדש, או שאני יכולה לעשות לו שינויים? עוד פעם, לא שמעת, לא, את יכולה, אני... זה יהיה שיר חדש, זה יהיה הוא התחשב. שר לי את זה בסגנון אמריקאי, פופ אמריקאי. כתבתי פופ, כי זה הכי קל, הכי מהר לעשות. אבל הוא עשה לי את זה כזה אמריקאי. בסדר, אני יכולה רק לעשות לו עריכה ולשנות לו את הסגנון, נגיד?